אלקטרה FM, Facility Management, חברת החזקה, שירותים וניהול נכסים הגדולה והמובילה בישראל, החליטה לצאת למהלך פורץ דרך ולהקים חברת שירות ניידת שמאגדת את כלל מערכי השירות הניידים של כל 8 החברות בקבוצת אלקטרה FM תחת קורת גג אחת. מה שהנחה אותנו בהקמת החברה היה עיקרון הפשטות בשירות. מתוך עיקרון זה, הקמנו מרכז שליטה ובקרה אחוד ללקוחות הקבוצה, מבוסס על טכנולוגיות מתקדמות, ולמעשה ביטלנו 8 מרכזי שירות נישתיים שהיו בכל אחת מהחברות. בנוסף, הטמנו אפליקציית שירות מתקדמת, Electra Get Service, המייצרת שקיפות ופשטות הפעלה, כך שכיום 74% מהפניות אלינו נעשות בערוצים דיגיטליים. בנוסף, חיברנו אלפי רגשים, סנסורים, למערכות אותם אנו מתחזקים, כגון מעליות, שילרים, מקררים ועוד, על מנת לאפשר ללקוחותינו רציפות של השירות, חיסכון אנרגטי וחוויית שירות חדשנית. התחושה בחברה היא תחושת הצלחה. אני גאה מאוד במנהלי ועובדי החברה שקמים בוקר בוקר על מנת להפוך את סביבת העבודה שלנו ושל לקוחותינו לנעימה, בטוחה ובעיקר פשוטה יותר.